ושלום לכם, שמי יונתן, והיום נשחק קלאש רויאל. זו תוכנה שהורדתי, בסוף הסרטון אני אראה לכם כמה דק. הנה, אני אראה לכם דק. למי שאת הלמברג'ק קיבלתי מלג'נדרי טסט, את הלמברג'ק, את האייס וויזארד קיבלתי בכלל יש לי מזל, קיבלתי בכלל בפריצסט. והנה, זה הדק שלי. יש לי 3 דקים. זה דק למי שאין בכלל לג'נדרים. זה דק למי שיש רק את הלג'נדרים. דווקא די דק טוב. אפשר להוריד את הלמברג'ק ולשים במקומו רייג'. ופה אפשר להחליף גם את הלמברג'ק, אבל במקום רייג' אפשר לשים במקום למברג'ק אפשר לשים אותו, את הפוינט. אבל אני אעשה לכם את זה. קודם נתחיל באחד. אחד זה דק דווקא די טוב, מציע לכולם, אבל תראו, אסור שיהיה לי הרבה אפק. אם יש יותר מדי, אז אתם רואים כמה אפק כל אפק עולה, גם אותם. הם לא אפק, אבל הם עולים הרבה. אסור לשים כל כך הרבה. לזה אני שמתי אותו ואותו ומירור. וגם אני אראה לכם שיטה. תראו, אני לא נלחם, אני רק אראה לכם. תראו, אני שם לכם את האליקסור קולקטור. אני שם לו, אני מחכה שיהיה לי 10. שם את זה כאן. עכשיו אתם חושבים, הוא יורד למגדר לו. אני נותן לבייבי דרגון לתקוף. ואחר כך יש לי מירור. אני לא חייב לשים אותם כי הבייבי דרגון מת. בשביל זה צריך לחשוב. אם לא הייתי חושב והייתי שם את זה, אז הם היו כבר מתים בקלות. עכשיו תראו, אני שם את הפקה. הנה, הוא פגע לי במלך. אסור לפגוע במלך, אחרת המלך חוזר למגדלים שאתה תוקף אותם. שמתי מירור של פקה. לא פקה, מיני פקה. מיני פקה זה. אני רוצה לשים משהו שיתקוף את הבייבי דרגון ויתקוף את המיניון. וככה עכשיו אחד מהפקה נותן מכה או 2 וזהו, הולך למגדל. וגם תראו כמה הוא הוריד לי למגדל. תראו, חכו, הבייבי דרגון מת. הבייבי דרגון שלי מת. וזהו, ניצחתי. ראיתם את זה כזה? ורק זה רק בתוך כמה דקות. עכשיו נתחיל עם הלג'נדרים שלי. נכון, אתם אומרים לי, יש לך הרבה אפיק, יש לך 4, יש לך גם לג'נדרים, ויש לך הכי פחות. יש לי פחות שחקנים שאין כל כך אליקסור, שאין להם כל כך את האליקסור. בשביל זה אני לא הולך להחליף את זה. למה אתם חושבים? כי תראו, הם עולים ל3, הוא עולה ל3. וזה טוב, הוא עולה ל3, הוא עולה ל4. עכשיו הגענו לאלה שעולים פה, והוא עולה לי גם 4. עכשיו הגענו לאלה שעולים יותר. שני אלו. הפרינס והוויזארד. אז הנה נראה לכם. אפשר גם להחליף את הלמברג'ק ברייג'. אני אחליף גם את הלמברג'ק ברייג'. ככה אני יכול להראות לכם. בסוף הסרטון נראה לכם את התוכנה זאת התוכנה. אתם יכולים לצלם מסך, אתם יכולים לעצור את הסרטון. הנה. אם יש אייס וויזארד יכול להחליף בוויזארד רגיל.
וכדי לקחת כדי להשיג אייס וויזארד, וכך תראו. וצריך לעשות גם מירור. נכון אתם חושבים, למה לא לקחתי את הלמברדק ושמתי אותם? אז אתם יודעים למה? ותראו, אייס וויזארד מקפיא את המגדל שלהם. אחר כך פחות, הוא לא יכול לתקוף. הוא רק יוכל להגן על עצמו. אחרי ששמתי את זה, הוא תוקף את האייס וויזארד, אבל בגלל שני תוקף את הלמברג'ק. עכשיו תראו, המאר שלו כבר מת. בדיוק בדקה 90. והנה, אני עכשיו אראה לכם את זה. הנה, זה כזה. אבל לפני זה נראה לכם עם הרייג'. לא חייב, אתם לא חייבים, אבל ראיתם שהוא כמעט לא פגע לי במגדל? הנה. אני מתחיל אלו. תחשבו, במקום זה היה אמור להיות פה למברג'ק. והנה, עכשיו נשים את האייס וויזארד, ואחר כך אותו. נשים את זה כאן. ותראו, הוא לא הוריד לי כמעט. הוא לא הוריד לי כלום. נכון, אתם חושבים עכשיו, הוא ירוג לי אותם. אבל הנה, שמתי, בגלל זה צריך מירור. זהו, הורדתי לו מגדל. ותראו כמה חיים הוריד את המגדל שלי. מגדל אחד שלם, ומגדל אחד יש לו 2078. אוי לא, אין לי משהו שיכול לעזור לי. זה מדע שיש לי טורנדו. וויזארד. חכו, הוא יוריד לי אותם. ואחר כך, חכו, אני רק עוצר את השנייה. והנה, חזרנו. והנה, אתם חושבים, לא הספקתי. ואני עצרתי השנייה, כי בן דוד שלי, הוא הראה לי שהוא על הארנה. כדאי להיות בארנה טובה. אם אתם רוצים את הטורנדו, כדאי לכם להגיע לארנה 6. טורנדו מאוד עוזר. תראו, אין לי כל כך הרבה חיים, אבל לי יש טורנדו. אבל אם אני אשים את זה ככה, אשים לי אייס, וויזארד, אז הוא לא, הבייבי דרגון לא יכול לתקוף, כי הוא בכלל דבוק, הוא לא יכול לתקוף אותי. ראיתם? בשביל זה צריך רק לקחת את הזמן ולקחת את להגיע לרייג'. רואים? זה כדאי. ראיתם מה השתמשתי ברייג'? אם אתם לא שמים לב, למי שיש למברג'ק, תראו. למברג'ק בהתחלה הוא לוקח שלוק מהרייג' שהוא מחזיק. אוקיי? עכשיו נגיע לזה. אפשר להחליף, קודם נראה לכם את זה. זאת שיטה שאני קורא. זה שיטה שאפשר להקפיא מישהו שהוא לא יכול לתקוף אותך. עוד מעט אני אסיים את השרטון, אני אעשה את זה מהר. אני אראה לכם את התוכנה, תתיקו את זה מהר. רואים? הוא עושה זאפ על המלך. אסור לעשות זאפ בדיוק כשיש שחקן שקרוב למלך. אחרת, המלך מתעורר ואז הוא תוקף את השחקן ששמת. עכשיו תראו, יש לי טורנדו. יש לי בייבי דרגון. רואים? בייבי דרגון יכול לעשות לתקוף, והיה אפשר לתקוף אותו. אבל נתתי לו יתרון.
אתם יודעים למה? הבייבי דרגון עכשיו עם מיניון. בשביל זה צריך להחזיק עוד משהו מעופף, וגם מירו של משהו מעופף. מירו שיכול לפגוע בדברים מעופפים, וגם יכול לפגוע בדברים של אדמה. ובזה גם צריך וויץ'. והנה, הוא התחיל קצת פזיז. כי הוא לא חיכה, הוא לא שם שחקן. הוא חיכה, הוא שם לי שחקן טוב כדי לא כל כך טוב. ואחר כך אני כבר הורג אותו. ואז, תראו, זאת השיטה על... תקו. רואים? אני מושך אותו קרוב אליי, ואז הוא חושב, הוא מושך אותי קרוב אליי, עכשיו אני יכול לתקוף אותו יותר קרוב. וגם בשביל זה צריך פרינץ. או אפילו את האוגריידר. שהאוגריידר ייתן אפילו מכה אחת למלך. ואז אני אוכל לנצח. ראיתם? הנה, נראה לכם, הנה, אוגריידר. והנה, אם אני מקום שלישי בקלן. ואני... יש לי הרבה דק. יש לי הדק הזה. אני אעצור רגע ויראה לכם. ועכשיו הגענו סיום הסרטון. אבל לפני זה אני אראה לכם את התוכנה. הנה, עכשיו אני מזיז את התוכנה. הנה זאתי. האדומה זאתי. קוראים לה מובזין, משהו כזה. וכאן ובא אפשר לעשות סרטונים. הנה, כמו זה. הנה, זה בשביל לצלם. זה בשביל... האמצעי זה לעצור. זה של מטה זה לצלם. זה של מעלה זה לעשות סרטון. אבל אם לחצתם על זה כבר ואתם עושים סרטון, בשביל לסיים אתם לוחצים על זה שוב. ואני צריך לסיים. אז טוב, ביי.